משחק כדורגל בשכונה. הולך לחדק, אתה מבין? עם מגי. מגי, אני קונה דובי, ואז אני הולך לעבודות ומוצא פולו של השכב"ג ואני מלביש את הדובי, ואז אני פותח לו חשבון של האינסטגרם, ואז אני עוקב אחרי כל השכב"ג ועושה כאילו זה קטע של כל השכבה שלי. טוב, אז ככה, דבר ראשון שאני וענבל הכי אוהבות בעולם זה לקים. כוואי. גם איפור, עוד וכאלה. מדהים. חוץ מזה, אנחנו ממש אוהבות בנים חתיכים. כאילו. כמו קוסטוש. כן. כן. וגם הזמינרוול. מה? נו, הזמינרוול. מי את מדברת, ענבל? כאילו, אח שלך? איך, ענבל, אני לא מבינה, את מגלה פה עריות. טוב, טוב. זה לא שאני אחותך או משהו. אז למה אתמול הגבתי בתמונה באינסטגרם סיס? המקום האהוב עליי בשבט הוא המקום שבו העגלה הכחולה נפגשת עם הכחול לבן ועם האצבע שלי. מחשן 19! איפה שמכרתי חמסיץ עם הפורימון! במרחק של כפה מהראשי ובעיטה מההגה. איפה שהמפקד צריך להיות, לא? מחוץ לפעולה, נו.